אני מהנדסת ביטחון לגבי מזון, בוגרת הפקולטה כמובן שנחריף שכולכם אותה פקולטה. היום אני עצמאית, עסק שלי נקרא פת מדח להנדסת מזון, אני גם אודיטור של מכון התקנים הישראלי ו-NSF העולמי. אני מ-2016, אני חושבת אם לא לפני מנטורית בתוכנית הזאת, ואני תמיד שמחה לקבל עוד ועוד סטודנטים ובוגרים חדשים ולעזור להם להשתלב בתעשייה, כי אני זוכרת את עצמי עכשיו כשהגעתי היום לטכניון, נכנסתי אחרי כל כך הרבה שנים, אני חזרתי אחורה ואני מרגישה כאילו שרק עכשיו סיימת את הטכניון, ואני יודעת איך ההרגשה הזאת שאחרי שאנחנו מסיימים וחושבים שכל התעשייה עכשיו תקפוץ עלינו כי אנחנו בוגרי טכניון ואנחנו החנונים והחכמים, ופתאום אנחנו משתדלים להשתלב בתעשיית המזון או הביוטכנולוגיה, לא משנה, ואז מוצאים את עצמנו הולכים לראיון עבודה ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, והרבה פעמים אנחנו לא מוכנים גם ומקובעים ולא יודעים איך לענות ואיך להראות את היכולות שלנו וכל כל מה שלמדנו וכל אם זה בכלל קשור לתעשייה או לא קשור לתעשייה, ולכן זה מאוד חשוב לי, וזה מה שבאמת המטרה של התוכנית, לעזור לכם, לא להיות לבד, להשתלב בתעשייה, לנסות להראות את החוזקות שיש לכם, כי מי שמסיים בטכניון, יש לו לא רק את הידע שהוא רוכש במהלך הלימודים, יש לו גם עוד יכולות לעשות כמה דברים ביחד, לעמוד במצבי לחץ של כמה קורסים שבתעשייה, יש לכם גם לחץ של לעשות כמה מטלות ביחד. בכלל, סיימנו את הלימודים, הלכנו לשוק התעשייה, ובכלל אנחנו לא יודעים בכלל איזה תפקידים אנחנו יכולים להיות.